מיוחד וקצר. אני רק רוצה לומר שדבר ראשון, יש עונה חדשה, אז אני חוסכת לכם עכשיו את כל זה. כן, אני אחסוך את כל זה בשבילכם. ודבר שני, פתחתי מועדון. אז אני אשמח אם תצטרפו, זה השם. כן, והוא פתוח, אז אתם יכולים פשוט להיכנס. אני אשמח אם תצטרפו, זהו.